ואני רוצה לספר לכם עוד סיפור שאולי מעולם לא סיפרתי. עברו שנים, אני גדלתי, עזבנו את שכונת רמות רמז, עברנו לשכונת נווה שאנן. השם של ראובן היה זכור לי. ואז באחת הפעמים, כשאני שירתתי בלהקת הרבנות הצבאית, הייתי חייל, נסעתי מרכבת בחיפה, בעיר התחתית, אל הבסיס ביפו, בסיס הרבנות ביפו. היו אלה ימי חודש אלול. אני נסעתי ברכבת יום ראשון, זה יום שמי שיודע, רכבת מלאה בחיילים, כולם ישנים על הרצפה של הרכבת, והיא לוקחת אותם אל אזור המרכז. לפני שעליתי לרכבת, פגשתי יהודי, הסתכלתי כמה פעמים, אמרתי, הנה, זה ראובן דונין. ניגשתי אליו, אמרתי לו, ראובן, אתה זוכר אותי? הוא אומר לי, תזכיר לי, אתה מוכר, אתה סטופל. אמרתי, כן, אני סטופל. הרבה שנים לא נפגשנו, הייתה לנו שמחה גדולה. דיברנו קצת, מה אבא עושה, מה אמא. ונכנסתי לרכבת, התיישבתי, כל החיילים ישנים, ואז פתאום ראובן הגיע אל הקרון, ואמר לי, סטופל, בוא, לא הבנתי מה הוא רוצה. קח את השופר ותתקע ברכבת. צחקתי, והאמת היא שגם קצת פחדתי. חיילים ישנים, מי רוצה בכלל לשמוע, מי רוצה... אמר לי, תקום עכשיו ותתקע, ביקשתי ממך, בוא תעשה מצווה. טוב, לא היה לי ברירה, אבל האמת שקצת פחדתי, החיילים ישנים, הוא אומר לי, תעשה את זה עכשיו או שאני אקרא לך לפני כולם. לא סירבתי, ועברתי מקרון לקרון ותקעתי בשופר. ממש מתחילת הרכבת ועד סופה. כעבור שעתיים, אז הרכבת הייתה נוסעת הרבה זמן, גם רכבת מאספת, ירדנו בארלזרוב, בתל אביב, ואני הייתי בדרך להמשיך לבסיס ביפו. אמרתי לראובן, שהיה נחמד מאוד מאוד לפגוש אותו, ולאיפה הוא ממשיך עכשיו? הוא אומר לי, מה זאת אומרת לאיפה הוא ממשיך? לחיפה. אמרתי לו, הרגע הגעת מחיפה. הוא אומר לי, מה? אני כמוך? מה אתה עושה? מתבטל שם כל היום? מה אתה עושה? אתם שרים? מה אתם עושים? יש לי עבודה. יש לי יום עבודה. צריך לחזור עכשיו לחיפה. מה אתה חושב? כזהו היה ראובן. ואני זוכר את הסיפור הזה שקרה כמעט 20 שנה, אולי 15 שנה, אחרי שפגשתי בו לראשונה. מאז שמעתי הרבה סיפורים מכל מיני אנשים שאני מכיר, וגם מאנשים שלא הכרתי, והמחנה המשותף היה ראובן.